תגיד גבר, יש לך איזה שקע? אני פשוט צריך להטעין. בטח אחי, יש פה איזה 200 שקל. זה ג'אנגל, אה? מה, אתה לומד בקבוצת יבנה? סליחה? קבוצת מה? אתה עם חולצה של דה ג'אנגל. אתה לומד בקבוצת יבנה? קבוצת יבנה. קבוצת יבנה, הקיבוץ. סליחה אחי, אבל בחיים לא שמעתי על דבר כזה. קבוצת יבנה. מי לא שמע על קבוצת יבנה? אף אחד. אני עסוק אחי. סליחה? אתם יודעות אולי איזה קו מגיע לקבוצת יבנה? מה זה? כדורי פירה. שקד? אני אשאל שוב אמא. באיזה בית ספר למדתי? בית ספר קבוצת הכלום. מה זה קבוצת הכלום? מה זה קבוצת יבנה? יש שם חמוצים. מה? חמוצים קבוצת יבנה. לא, אין קיבוץ כזה, מאמי. תקים אותו בעצמך אם אתה כל כך רוצה. רעיון טוב אמא, ביי. לא אחי, תצאו בלעדיי, אני לא יכול היום. אני עובד על משהו אחי. צריך מלא פוחלצים. איך זה נשמע לך? החדר של הילד. כי זה ישתלם, אני אומר לך. שלום, חשבתי על בית ספר חדש. זה השם של הבית. גם מקום לטקסים ומבחנים וגם בית הכנסת? עלה, זה גם רעיון שלך? עלה, כן. אליסיה, תבטלי לי את כל הפגישות להיום. נראה לי שאנחנו הולכים לבנות פה בית ספר. צא לדרך. ספר קבוצת יבנה הולך להיות פסיכי. הרחבה פה אני רוצה לבנה ומסנוורת. פה אני רוצה דשא להקפצות. תודה למזיין בכיתות. כן, אני צריך הרבה אנשים ממשפחת רצבי. חשוב שיהיה כתוב שווארמה שמוני למעלה. צריך עוד בטון, תביאו לי עוד בטון. בואי שיהיה. היי, יש ביצים! פנימיה חדשה, פנימיית קבוצת יבנה. פטיו חדש, פטיו תיכון. עד החדש, עד התיכון. איך שראינו שנפתח כאן בית ספר, ישר עברנו לכאן. לא הולך לריב, הבית ספר הוא של כולנו. קדם טוב. ואיך חשבת על כל זה? הראש שלי. בי"א אני לא משקיע. בניתי בית ספר שאתם לא תאמינו. אלונית? שיר אלונית גם. בוא תופלקס על איזה רעיון. רעיון פגע, לא יודע איך הוא חשב על זה. על כל פרט בקבוצת יבנה. הכל זה מהראש שלו. אחד הבתי ספר המטורפים שבנו והיו אי פעם! בואי מן, הגיע הזמן להפסיק עם זה. אני יודעת הכל על קבוצת יבנה האמיתית. דליה? ביום שבו חיברת את המתן לשקע נוצר כוח אלקטרומגנטי נדיר שגרם לעיקום במרחב הזמן. מה, סוג של גאון או משהו? עיקום מתפצל לסופרפוזיציה קוונטית של עיקום שבו קבוצת יבנה לא קיימת. אבל בניתי אותה, חשבתי על הכל, דליה. אבל לא חשבת על הדבר הכי חשוב. מה? לא חשבת על מופע סיום. מה מופע סיום? חייבים להחזיר את הזמן לאחור. להחזיר את הזמן לאחור? חייזרים! חייזרים! מה חייזרים? מה קורה?
כל תלמיד יודע שאם אין מופע סיום, חייזרים תוקפים את כדור הארץ. מה? אם תחבר את המתן לשקע, תוכל להחזיר את הזמן לאחור, תציג את קבוצת יבנה. חייבים להחזיר את הזמן לאחור. שלוש, שתיים, אחת, ואז הסרטון יחזור ברוורס עד לנקודת ההתחלה. המשימה הושלמה, בניתי את קבוצת יבנה. המשימה עוד לא הושלמה. יש שם חמוצים. לא, אין קיבוץ כזה, מאמי. סליחה אחי, יש לך איזה שיקה לידך? או שצריך להדין? בטח אחי, יש פה איזה 200 שקלים. זה ג'אנגל, אה? אתה מקבוצת יבנה? הכי קבוצת יבנה שיש.